הוספה לאתמול לגבי האולימפיאדה, ששאלו שזה מביא התאגדות. אמרנו, מגרשים אנשים וכן הלאה. נוסף לכך, עשרות אלפים, לפעמים 100,000, נוסף לכך, מתים אנשים. בבנייה, מישהו הזכיר לי, בבנייה בקטר, מתו 6,500 פועלים. זה נקרא בן אדם לחברו, התאגדות. האם סמוטריץ' מתאים לשר ביטחון? הרי אין לו ידע. למשל, כמו גנץ, שהיה רמטכ"ל, או דרעי, לצער האוצר, הרי אין לו ידע בכלכלה. זה נכון ששאלו אותי שאני אכריע בנושא הזה. קודם כל, ככה הם החוקים במדינת ישראל. היה אפשר לחוקק חוקים אחרים, שכדי להיות שר במשהו צריך איזה התמחות, איזה ידע, אבל לא חוקק. בפועל אנשים מטפסים במדרגות הפוליטיקה, לא בהכרח על פי רוב שמצליחים אותם מגבוה, אלא מטפסים לאט לאט. ולפעמים הם מבינים בתחום, לפעמים לא מבינים. אבל זה רצון האומה. עכשיו, לגופו של עניין, יש להבדיל בין פוליטיקה ופילוסופיה פוליטית. יכול להיות, נגיד, רפואה, אתיקה רפואית. תלמיד חכם הוא לא רופא, אבל הוא מבין באתיקה רפואית. את לא צריכה ללדת יותר. אז איזה תרופה? זה תשאלי רופא. את כן צריכה ללדת, רופא. כלומר, הכיוונים, המחשבים, הרוחניים, זה כן בידי תלמידי חכמים. אותו דבר בתחומים אחרים. הוא לא מבין בצבא, ברמה, ברמת קל, אבל יש לו כיוונים שצריך להתיישב ביהודה ושומרון, להילחם על יהודה ושומרון, לא להילחם שם, כן להילחם. וכמובן, הוא ניזון על ידי היועצים שלו. בוודאי, בלי זה הוא לא יכול לעשות כלום. למשל, מה הדבר דומה? המלוכה עוברת בירושה. ומה יהיה עם הבן? הוא לא מבין במלוכה. בכל זאת, משאירים אותו, מלמדים אותו, מצמידים לו חונך שמלמד אותו. ואצל הגויים, גם הרבה פעמים הנסיך לא הבין כלום, הצמידו לו יועץ, שלפעמים משך את החוטים יותר מהנסיך. למשל, זה נקרא בלועזית Grey Eminence. כלומר, הוא Eminence, הוא חשוב, אבל הוא Grey, הוא אפור. הוא מאחורי הקלעים מושך את החוטים.
אז יש סברה שהוא מתייעץ עם אנשי מקצוע. אבל הוא נותן כיוון. שר האוצר, לעזור לעניים, לא לעזור לעניים, וכן הלאה. כן. למי יש השפעה? ודאי לעם יש השפעה. לעם יש השפעה, והעם בוחר את נבחריו. הוא נותן בהם אמון, זה הכוונה. העם לא התנה דבר כזה. סימן שהעם לא אכפת לו. והעם צריך לתת אמון בנבחריו, ו... האמות המידה של האמון זה לאו דווקא המקצועיות, אלא דברים אחרים שאני לא יודע מה הם. ולכן זה לא אסון. אמר אלוף אחד, יפתח רון טל, שהוא מעולה. והוא יהיה שר נפלא וזה וזה. כמובן, יש גנרלים אחרים אמרו הפוך. ככה נהוג. האם היה צריך לגרש את הערבים שהתפרעו במבצע שומרי החומות לפני שנה וחצי? הזכרנו את זה יום חמישי בלילה. יש מקום לגר תושב. אמנם בימינו אין גר תושב, כן יובל וכולו, אבל אומר הרב"ד, איני, לא זוכר, משווה לו בישיבת הארץ. כדי לשבת בארץ, הוא לא צריך להיות דווקא במעמד גר תושב, ואחרונים הוכיחו שהרמב"ם מסכים. אז זה מעין גר תושב. ואחד מהתנאים, שהוא לא עסוק לרצוח, להרוס, ולאבד, ולהשמיד. אז אם יש ערבי שמתפרע ומזיק ומקלקל, מן הדין, צריך להוציא אותו מפה, או אפילו יכול להיות, בתור הרתעה, להרוג אותו. זה מה שהיה צריך לעשות. אבל כמובן, המציאות המדינית הרבה יותר מורכבת מזה, ואתה לא לבד על פני כדור הארץ. אתה תלוי באמריקאים וכו' וכו'. אנחנו לא מדינה אוטרקית, כלומר שמסתפקת בעצמה על ידי עצמה. ואין בעולם בימינו אף מדינה אוטרקית. כל מדינה תלויה במדינות אחרות. ואנחנו צריכים להתנהג על פי אמות המידה המקובלות, בין שהן נכונות או לא. אז אנחנו בגלל זה סופגים, לא יודע, טרור, אבל אנחנו מקבלים מאמריקאים עזרה צבאית שמצילה פי אלף אנשים. אז יש פה חשבון מה עדיף. מוכרים לנו נשק שאנחנו לא יכולים לייצר, כי אין לנו שוק אחר כך כדי למכור אותו. לכן, מן הדין, ודאי צריך. אבל בפועל, זה לא מה שעושים, אפשר גם להבין.
הוא מעשה שחזר מאמריקה שר הביטחון, אז משה דיין, וקיבל כמה תכתיבים של אמריקאים. אז בשיעור של הרב ציודה הביאו מורת רוח. אני לא הייתי, מי שסיפר לי זה הרב לוינגר, שמאוד מאוד תקיף בעניינים לאומיים, והוא סיפר לי שהרב ציודה אמר לו, הוא דיבר בטון עמוק, הרב לוינגר, וכי אף פעם לא צריך להתחשב באמריקאים. ככה סיפר לי הרב לוינגר. כלומר, צריך להיות עצמאי, אבל צריך להבין שזה הולך לאט. צריך לשקול דברים נשמעים, לא נשמעים. סוגיות מורכבות. מה יותר קשה? ללמוד תורה או לשרת בצבא? שאלות של כיתה א', מה היא נפקא מינה? צריך גם ללמוד תורה וגם לשרת בצבא. מה היא נפקא מינה? מה יותר קשה? אם זה יותר קשה, אני אעסוק בפחות קשה? או דווקא ביותר קשה? מה היא נפקא מינה בשאלה הזאת? צריך שניהם? יכול להיות שלפעמים שוקלים איזה מצווה יותר, אם אני לא יכול שניהם. זה יכול להיות. אין לי כסף. או נר חנוכה, או נר שבת. מה קודם? נר שבת. זו שאלה. צריך להמציא מציאות, או שהוא לומד תורה, או שמשרת בצבא. וזה גם לא השאלה. השאלה לא הייתה מה יותר חשוב, אלא מה יותר קשה. אבל, אם בכל זאת צריך לענות לשאלה, שניהם קשים. ומה יותר קשה, זה תלוי באדם. ותלוי בנסיבות. לפעמים שירות הצבאי הוא קל, לפעמים מאוד קשה. לפעמים לימוד תורה זה קל, זה תענוג, עליון, פיקוד השם, ולפעמים זה קשה מאוד. החילונים אומרים לחרדים, למה אתם לא הולכים לצבא? אנחנו לומדים תורה, אבל אנחנו מוסרים נפשנו בצבא. אנחנו מוסרים נפשנו על התורה. מה זה מוסרים נפשנו על התורה? בבקשה, בוא יום אחד בישיבה ותלמד גמרא כל היום, בסוף היום מה אתה אומר? אני חוזר לצבא. זה לא הוכחה כמובן, זה מילתא דבדיחותא. כל אחד חייב ללכת לצבא, וכל אחד חייב ללמוד תורה. חייב כפי יכולתו. מעבר ליכולתו, לא. אלא מעבר ליכולתו זה חומרה. מעבר לחובתו, חובה. אז הוא חותם קבע. או שהולך ליחידה קרבית קשה. אבל זה הוא לא חייב. לומד תורה, צריך ללמוד תורה. לא, הוא ילמד תורה כל היום, הרבה שנים, ובקשיים. אי אפשר להכריח. אבל צריך אנשים כאלה, אחרת הכל ייפול. אי אפשר להכריח אדם ללמוד תורה כל היום. אבל אם אין אנשים ללמוד תורה כל היום, עם ישראל ייפול. אור שמח, תחילת, הלכות, תלמוד תורה. התורה לא ציוותה על כל אדם ללמוד תורה יומם ולילה כל השנים, אלא לקבוע עתים לתורה. למה? כי הרבה אנשים לא יכולים לעמוד בזה.
התורה לא ציפתה, הוא אומר, לספוג עלבונות. מעליבים אותך, מותר להעליב בחזרה. מידת חסידות, הנלהבים מן המולמים, שומר אכפתם מן המשיבים, עושים מאהבה איזה יורים וכו'. התורה לא ציוותה על אישה פריה ורביה. בכלל. כי זה קשה, הוא אומר את זה בפרור ופרשת נוח. זה קשה מאוד לפעמים. הריון, לידה, טיפול. אלא כפי יכולתה. וכמובן יכולת. זה משתנה, יכולת מעשית, יכולת נפשית וכו'. אפשר לקבל שולחן ערוך, משנה ברורה, א', אדם צריך לעשות מה שהוא יכול. אחד המרבה, אחד הממעיט, מלבד שיכוון ליבו לשמיים, אני מלאכתי בעיר, חברי, מלאכתו בשדה, שמה תאמר, אני מרבה והוא ממעיט, אז זה נאמר, אחד המרבה, אחד הממעיט, מלבד שיכוון ליבו לשמיים. הוא עושה מה שהוא יכול. אז הוא לומד פחות שעות, הוא יותר שעות, אבל הוא עושה מה שיכול. יכול להיות שהוא לומד מעט שעות, ושני יותר שעות, אבל יש יותר מסירות נפש. אז זה יותר יקר. בעיני הקדוש ברוך הוא. האישה הזאת יש 10 ילדים, נולדו בקלי קלות. והאישה הזאת רק 3. אבל איזה ייסורים. אז היא יותר מזאת. אומר שהוא חנכוך. א', ד', טוב מעט תחנונים בכוונה, מהרבה בלא כוונה. לא מדובר תחנונים שבסדר התפילה. הוא מוסיף תחנונים. עדיף מעט בכוונה, מהרבה בלא כוונה. הבנו. אומר המשנה ברורה. אבל אם המרבה כיוון גם כן, המרבה טוב יותר. בוודאי. ואם הממעט יש לו אונס, ואינו יכול להעריך, או שהוא משאר בעצמו, שאם יעריך, לא יהיה, יוכל לכוון. הוא ממעט בתחנונים, ואומר בכוונה, נחשב לפני השם יתברך, כמו אותו שיש לו פנאי, הוא מעריך בתחנונים בכוונה. וזה שנינו, אחד המרבה ואחד הממעיט, בלבד שיכוון לבוא לשמיים, וכן לעניין תלמוד תורה, כן. כי הכל תלוי לפני השם יתברך, אם עושה כל אשר בכוחו לעשות. הוא עושה כמיטב יכולתו. אז התורה, כמו שחכמים, לא גזרו גזר על הציבור, זה רוב ציבור חלמוד, גם הקדוש ברוך הוא. לא הטיל מצוות על האדם, אלא מי יכול לעמוד. מעבר לזה, זה מידת חסידות, זה חומרה, זה טוב, זה נפלא, אבל אי אפשר להכריח. לכן השאלה, מה יותר קשה? זה תלוי במציאות, תלוי באדם, תלוי בהרבה מאוד גורמים. אבל אין נפקא מינה. אדם יעשה כיכולתו, כן? לא, זה בסידור. לא, זה בסידור. הוא מדבר על מה שלא בסידור. אדם מוסיף. אתה מדבר מה שיש בסידור. אתה שואל אם בסידור עדיף מעט בכוונה. אנחנו אומרים שגם הכוונה שלך אפשר לחשוב. תגיד כל מה שכתוב בסידור. אתה יכול להתפלל לאט. אבל המניין מתפלל מהר. תבוא לפני המניין. תבוא 20 דקות לפני המניין, ואז כשאתה מגיע לברוך שאמר עוד לא התחילו, כשאתה מגיע להשתבח, כשהם מגיעים להשתבח, אתה באמצע ברכות קריאת שמע,
ובשמונה עשרה מגיעים לזה. אותו דבר, תגמור את התפילה אחרי כולם. אמר בעלת תניא, אני אשלח מרגלים. אלה שמתפללים מהר, שחרית, פחות משעה וחצי, לא יבואו אליי. כן. אז גם אתה חנונים, יגיד לאט ויגמור אחרי כולם. אותו עיקרון, כן? הוא לא צריך. אתה שואל שאלות פרקטיות טכניות. כל זה כבר חשבו מאות שנים. יש פתרונות. פה נאמן, פה לא נאמן. כן מקשיב, לא מקשיב. זה לא כל כך מסובך. יותר מסובך לבנות חללית לירח, מאשר להסתדר בתפילה לאט מהר. כמו שאומרים, בגן, שליח ציבור ילד, נוסח אשכנז, נוסח ספרד, עברה, עברה. כל ילד מנהג שלו, הזכרים יתבלבלו. לא יתבלבלו, ידעי. אל תחשיב אותם למטומטמים כאלה. איך יכול להיות שאני חייב לעצור ברמזור אדום בשבת, כאשר אסור לנסוע בשבת? האם זה לא מתן לגיטימציה ששבת זה כיום חול? השאלה במקרה שאין רכב שמגיע באופק. השאלה, הרי אין רכב מגיע באופק, אותה שאלה ביום חול. האם ביום חול, כשאין רכב באופק, אפשר לחצות באור אדום? תשאלו את כל האנשים שנמצאים בבית הקברות או בבית החולים, כי חצו באור אדום כאשר אין רכב באופק. מי שקבע את הכללים, אור אדום, לא, כן, מהבהב, זה לא חבר מהסניף. זה, אלה הם הדרכות, כללים, בינלאומיים. ואם אתה לא מקפיד עליהם פה בארץ, זורקים אותך בארגון הבינלאומי שלא יודע מה. ולכן, אל תתחכם יותר מדי, כמו שאומרים ביידיש, אל תהיה איבר חוכם. איבר מעל, חוכם חכם. אל תהיה איבר חוכם. עכשיו, לגבי שבת, אותו דין, לכאורה. אמר הרב מרדכי אליהו, בשבת עוד יותר חמור, כי מי שעלול לדרוס אותך, הוא מחלל שבת. הוא מחלל שבת. הוא פחות רציני, פחות מכבד אנשים. היותר שזה יותר מסוכן. לכן, לא להתחכם, אלא גם בשבת לחכות. ב', השאלה היא אחרת. אם יש רכב שנוסע, והוא רואה אותי, והוא עוצר, שהוא אוכל לחצות, זה כבר בעיה. כי אני גורם לו לעצור. לכן, צריך לדאוג שדבר כזה לא יקרה. האם זה לפני עיוור ש... אם אני גורם לו לעצור, האם זה לפני עיוור? יכול להיות, אבל לא ממש. כי הגדר שלפני עיוור, זה כשהוא נותן לו, כמו שאומרים, חפצה דאיסור. מושיט כוס יין לנסיר. אבל פה אני לא מושיט לו חפצה דאיסור. האם מותר לקצין לומר מחר בבוקר מסדר
גילוח, ככה קוראים לזה. אז יש כאלה שמתגלחים עם סכין גילוח. הוא לא מחלק לו סכין גילוח. לכן, האם מותר למורה לתת שיעורי בית בכיתה, באוניברסיטה, שיש דתיים וחילונים, אולי זה בשבת בעיני? אין הדבר הזה סוף. אני לא נותן לו חפצה דאיסורה. וגם אם אני נותן לו חפצה דאיסורה, יש עוד פרטים, כגון שזה, הוא לא עושה את העבירה מיד, וכן הלאה. שאלה אחרונה. מה האיסור בשבת? האיסור בשבת ל... לגרום לעצור. אני גורם לו לעצור. מה אני גורם לו? החוק הבינלאומי גורם לו לעצור. לא, זה לא החוק הבינלאומי. במציאות, אני גורם לו לעצור. הוא שאל אם זה לפני עיוור, זה לא לפני עיוור. אבל ודאי שזה אסור. לגרום עבירה ליהודי. זה לא לפני עיוור, או זה מעשה ידי עבירה, או זה גרמה, או זה מה שאתה רוצה. ודאי שזה לא טוב. כן? כל זה נכון, אבל שורה תחתונה, אתה גורם לו לעצור. לא להתפלפל יותר מדי. אברחוכם. אתה גורם לו לעצור. זה לא טוב. תן לו לנסוע, אתה חסה אחר כך. לא יקחה כלום. אף על פי שהיו תלמידי חכמים, שבשבת היו הולכים בכוונה. באמצע הכביש. יש סברה בזה. לומר, אתם לא תשתלטו פה. בסדר. לא יודע מה יקרה, יצפצף, יעקב, לא יודע מה יעשה. בקיצור, לא בזה נציל את עם ישראל. עד כאן היום, בעזרת השם.